שלום לכולם. בזמן האחרון אני רואה הרבה משתמשים שאומרים שהם מתקינים קודי ומופיעות להם כל מיני שגיאות אחרי ההתקנה, או שהם לא מצליחים להתקין וויזרדים, והיום אני אראה לכם איך בעצם לתקן את הבעיה הזאת. אז בדרך כלל המצב הזה קורה בגלל שהשם משתמש של ה-Windows הוא בעברית ולא באנגלית, וזה יוצר בעיות עם התוכנה קודי. אז קודם כל, דבר ראשון, אנחנו צריכים לבדוק שבאמת אנחנו מחוברים למשתמש בעברית, שהמדריך הזה יבוא לעזור לנו לתקן את הבעיה. אז אני יצרתי משתמש חדש כרגע בשביל המדריך שקוראים לו קודי בעברית. אני רואה גם פה שרשום לי שם המשתמש בעברית, וגם בכונן C, ותיקי המשתמשים, אני יכול לראות שהנתיב של המשתמש הוא בעצם בעברית. אז כדי לתקן את זה, אני קודם כל צריך משתמש חדש, שהוא יהיה רק זמני למדריך הזה, כי כאשר אני מחובר למשתמש הנוכחי אני לא יכול לשנות לו את השם. אז אני אגש ללוח הבקרה, לחשבונות משתמשים, אני אעשה נעל חשבון אחר, ואני אעשה אוסף משתמש חדש. עכשיו אני אומר לכם פה את המדריך על Windows 10, אבל הוא יעבוד גם על Windows 7 או 8 או 8.1. התפריטים קצת יהיו שונים, אבל זה אותו עיקרון ותוכלו להגיע לאותו מצב אם תבצעו את השלבים האלה. אז אני אנסה אוסף מישהו אחר למחשב זה, ואני אבחר במשתמש שהוא ללא חשבון מייקרוסופט, כלומר משתמש מקומי זה נקרא. שוב, המשתמש הזה הוא משתמש זמני בלבד, ואני אמחק אותו אחרי המדריך. אתם יכולים לקרוא לו איך שאתם רוצים. עכשיו, אחרי שעשיתי משתמש חדש, אני אצטרך קצת לרענן פה שהוא יופיע לי, ואני צריך להפוך אותו לאדמין. אז אני אכנס אליו ואני אנסה לשנות סוג חשבון והפוך אותו לאדמיניסטרטור. אחרי שעשיתי את זה, אני צריך להמשיך את המדריך במצב בטוח. עכשיו, הכניסה למצב בטוח היא מאוד פשוטה, לא להיבהל. אני יכול לעשות את זה או בעזרת מקש ימני על תפריט ההתחל וללחוץ אפל, או ללחוץ על חיפוש ולרשום הפעלה, ואני אגיע לאותו מצב. עכשיו, כדי להיכנס למצב בטוח, בדרך הכי פשוטה, נרשום את האותיות MSCONFIG, MSConfig, ולחץ על boot, ואסמן פה Safe Boot. צריך מינימל, לא יותר מזה. אני אעשה אישור, ועכשיו אני בעצם צריך להעלות את המחשב. אני צריך ללחוץ reset ולהיכנס למשתמש החדש שיצרנו. אז אני אעשה את זה, אני לא יכול להראות לכם תוך כדי, אבל גם אתם תעשו את זה ותיכנסו למשתמש החדש. אוקיי, אז אחרי שהעלינו את המחשב במצב בטוח, הוא ביקש מאיתנו לחכות כמה דקות שהוא מכין לנו את הקבצים של המשתמש החדש, ועכשיו אנחנו במשתמש הזמני במצב כזה. עכשיו נצטרך לשנות את השם של המשתמש המקורי שלנו ואת הנתיב של המשתמש. איך עושים את זה? נתחיל מזה שאנחנו נשנה את הנתיב של הקבצים. ניכנס שוב להפעלה, נרשום פה regedit ותעקבו אחריי, ניכנס ל-Local Machine, Software, אחר כך זה מייקרוסופט, אחרי זה נחפש Windows NT, לאחר מכן current version, ואחר כך profile list. הנה. ואנחנו רואים פה מספר מפתחות שאנחנו לא צריכים לגעת בהם, אלה עם השם הקצר, נעזוב אותו מצד. ויש לנו פה 3 ארוכים. אחד מהם שאני רואה שזה היוזר המקורי שלי של המחשב, אחד שזה היוזר שאני כן רוצה לשנות, היוזר ששמו בעברית, והשלישי הוא היוזר הזמני שיצרנו, שבעתיד נמחק אותו. אז נלך למשתמש שאנחנו רוצים לשנות, ונלחץ על מקש ימני על Profile Image Path, Modify, ועכשיו אנחנו צריכים לבחור את השם החדש שאנחנו רוצים למשתמש. אני אקרא לו קודי, באנגלית אבל הפעם. חשוב לזכור את השם הזה, כי השם חייב להיות זהה בשלב הזה וגם בשלב הבא שנעשה, כדי שלא יהיו לנו בעיות בעתיד. אז רשמנו את זה ונלחץ אוקיי.
עכשיו נצא מזה, ניכנס לסייר הקבצים, לכונן C ולמשתמשים, וגם פה אנחנו צריכים לשנות את השם קודי בעברית לקודי באנגלית, זה לשם שבחרנו בשלב הקודם. אז עשינו את זה, נעזוב את זה ככה. והשלב האחרון בהחלט בשינוי של השם הוא לשנות את זה במנהל המשתמשים. אז ניכנס ללוח הבקרה, אפשר בלחיצה על לוח הבקרה פה, או בהפעלה לרשום קונטרול, ואנחנו נגיע ללוח הבקרה. ניכנס לחשבונות משתמשים, נעל חשבון אחר, נבחר את היוזר של קודי בעברית, ניכנס לשנה את שם החשבון, ושוב חייב לבחור את אותו השם שבחרנו בשלבים הקודמים, יש פה קודי, ושנה שם. זהו, עכשיו שאנחנו רואים פה באמת שזה נשמר, יש לנו פה את היוזר המקורי באנגלית, אנחנו יכולים להתקין קודי ולא יהיה לנו בעיות. אז עכשיו אני רק אראה לכם את השלב האחרון בהחלט שהוא לא חובה אבל כדאי לעשות אותו, שזה מחיקה של היוזר הזמני שיצרנו בשביל המדריך. אז כדי להעלות את המחשב לא במצב בטוח, שוב ניכנס להפעלה, נלחץ ms config, נלך לבוט ונוריד את ה-v מ-save boot, נעשה החל אישור, ועכשיו נעשה reset למחשב ותבחרו להיכנס למשתמש המקורי שלנו, זה ששינינו לשם באנגלית במקום עברית. אוקיי, אז נעשה את זה, אני אעשה את זה, תעשו את זה גם אתם ונמשיך. אוקיי, אז עכשיו אני העליתי חזרה את היוזר ששינינו לאנגלית, ואני אראה לכם איך פשוט מאוד מוחקים את המשתמש הזמני שיצרנו של המדריך. אנחנו נלך ללוח בקרה, חשבונות משתמשים, ואני אעשה נעל חשבון אחר. אני אבחר את המשתמש הזמני שבחרנו, שעשינו מקודם, example, ואני אעשה מחק את החשבון. עדיף למחוק את הקבצים, אז נעשה מחק קבצים. וזהו. עכשיו אנחנו מחקנו את המשתמש הזמני, אנחנו גם לא צריכים אותו פה, אפשר למחוק אותו מפה, אז example אני מוחק. וזהו, כשזה מסיים, אולי נשאר פה כמה שאריות, אחרי הפעלה מחדש לדעתי זה יימחק מעצמו, וכאן סיימנו את המדריך. אז אני מקווה שהצלחתם לעשות את זה, לא כל כך מסובך אני חושב, זה רק נראה אולי, אבל השלבים מאוד פשוטים. לכל בעיה אתם יכולים לפנות אליי בפרטי או בתגובות, ונשתדל לענות כמה שיותר מהר. אז נתראות.